אתם סובלים מחרדה או דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה? אני רוצה לתת לכם ככה רשימה של כמה דברים פיזיים שיכולים לפעמים להוביל לדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה וחרדה. כמובן שדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה וחרדה נגרמים כתוצאה ממשהו נפשי שהוא בעצם רגשי. אך יחד עם זאת, לעתים יש גם דברים שהם יותר פיזיים שגורמים לזה, ואנשים לפעמים הולכים להמון טיפולים נפשיים ועדיין לא רואים תוצאה מכיוון שהם לא מטפלים בדבר הפיזי שגם גורם לתסמינים שמאוד דומים לחרדה, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על כל מיני עניינים פיזיים שבאמת יכולים לגרום לתחושה של חרדה, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. כל מיני דברים פיזיולוגיים שקורים לנו בגוף שיכולים בעצם לגרום לתסמינים מאוד דומים לחרדה, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה ובעצם לגרום לנו להילחץ ובאמת להיכנס לחרדה, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אבל ברגע שאנחנו נטפל בגורם הפיזי, זה יוכל מאוד לעזור לנו גם עם העניין הנפשי. כמובן עדיין כדאי ללכת לטיפול נפשי. אך יחד עם זאת, לפעמים אנשים הולכים באמת לטיפולים נפשיים, שנים על גבי שנים, מוציאים המון כסף ועדיין לא רואים תוצאות, מכיוון שמדובר בבעיה פיזיולוגית שלא איתרו אותה, ולא עשו בדיקה כדי למצוא אותה ספציפית, לא חשבו עליה כנראה, ואז באמת הבן אדם מוציא הרבה כספים וסובל ועדיין לא רואה תוצאות. אז בואו נתחיל ישר ולעניין. אם יש לכם תסמין של ראייה מטושטשת, שונה, מוזרה, בעצם אתם רואים באופן מוזר, קודם כל תמיד אני אומרת את התסמינים שלכם כדאי ללכת לרופא לבדוק, יש עניין עם הראייה, לכו לרופא עיניים לכל מקרה לבדוק. כבר יצא לי ושמעתי על שני אנשים, האמת, שבאמת הלכו לרופא עיניים לבדוק, והסתבר שיש להם איזושהי בעיה בעין, בקרנית העין, שנמצאה בכל מקרה יחד עם זה. האמת, אחד כבר ממש יצא מתחושת הניתוק, באמת, כבר היו תוצאות טובות, כבר חזר לחיים שלו, אבל המשיך להתלונן על זה שהוא עדיין רואה בצורה מוזרה ומטושטשת. כמובן שחשבנו שאולי עדיין יש איזשהו לחץ, אבל ראיתי שבאמת בעיניי מאוד רגוע, מאוד נינוח, לא אמור להיות התסמין הזה, ואמרת לו, תשמע, לך תבדוק את זה בכל מקרה. בואו נסמן וי שבאמת מבחינה פיזית אין שום בעיה עם העין, מכיוון שכל שאר התסמינים כבר נעלמו, וברגע שהוא הולך לעשות בדיקת ראייה, הסתבר שיש לו איזושהי בעיה עם הקרנית, וזו הסיבה שהוא רואה בצורה הזאת, וכמובן שהרופא המליץ על המשך טיפול, והוא טיפל בזה. אז בעיה בעיניים שיכולה לגרום ממש לתסמינים מאוד דומים של חרדה ודה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, נקראת BVD. זו בעצם ראייה דו-עינית, והיא יכולה ממש לגרום לתסמינים של חרדה, של כמו סחרחורות וככה חוסר איזון, חוסר יציבות, וראייה מוזרה וכאבי ראש, ואנחנו הולכים בעצם לרופא עיניים כדי לבדוק את זה. בדרך כלל רופא עיניים עושה בדיקה שגרתית, הוא בודק שהכל בסדר, ואם הוא רואה שיש משהו מוזר, אז הוא כמובן ממליץ על המשך בדיקה, או שהוא בודק את זה יותר לעומק, ואז במידה ויש משהו שהוא לא תקין, אז ממשיכים את הטיפול מול הרופא. הדבר השני שמאוד חשוב לבדוק, ואני רואה שאנשים באמת לא מייחסים לזה הרבה חשיבות ולא מבינים את החשיבות של זה, זה איזון הורמונלי. אנחנו בודקים את בלוטת התריס, ומבחינת נשים אנחנו בודקים ממש את האיזון ההורמונלי. אם אנחנו לוקחות גלולות חדשות, אם אנחנו בהיריון, אם אנחנו אחרי לידה, בזמן שאנחנו מאוד הורמונליות, או כשאנחנו בגיל המעבר, וככה כמות ההורמונים יורדת. אגב, נמצא מחקרים שכבר 10 שנים לפני שהווסת מפסיקה, מסתיימת, כבר 10 שנים לפני כבר מתחילה ירידה בהורמונים, והדבר הזה בעצם גורם לחוסר איזון הורמונלי, כשהחוסר איזון ההורמונלי גורם לנו בעצם למצבים רגשיים. אתם מכירים את זה שאומרים, את הורמונלית, וזה, כשאישה מאוד רגשית, אז אומרים, את הורמונלית. למה זה מגיע? נכון, זה איזושהי קלישאה כזו, וזה אפילו כבר בדיחה, אבל ברגע יש לנו יותר מדי הורמונים, או פחות הורמונים, זה משפיע רגשית, מכיוון שהורמונים בסופו של דבר הם אלה שיוצרים את הרגשות. הרגשות הם בעצם קוקטייל של הורמונים. כשאני צוחקת, משתחרר קוקטייל של הורמונים. כשאני בוכה,
זה בעצם קוקטייל של הורמונים שאני מוצפת, ולכן צריך לפרוק את זה בצורה מסוימת. נכון, אנחנו בוכים כשאנחנו מאושרים, או אנחנו בוכים כשאנחנו צוחקים ממש ממש חזק, או כשאנחנו מאוד מאוד עצובים, אז אנחנו בוכים. זה בעצם דרך של הגוף לווסת את העומס של ההורמונים הזה, של הרגשות האלה. אז זה יוצא דרך הדמעות. אז כשיש חוסר איזון הורמונלי, זה בהכרח ישפיע רגשית, שזה אומר בעצם נפשית. אז אם את בזמן הריון, או אם את אחרי לידה, קחי בחשבון שאת ככל הנראה הורמונלית, ובמקום להיכנס ללחץ, נורא נשים שנכנסות ללחץ, וגם מספרות לעצמם, אני לא יכולה להיות אימא, וכבר מבקרות את עצמם, איזה אימא, אני במקום להיות עם הילד שלי, אני לא יכולה לתפקד, אני לא זה, ואז הן מכניסות את עצמם לאיזושהי בעיה רגשית, כשמלכתחילה מה שהתחיל את כל זה לא היה בעיה רגשית, זה היה יותר בעיה הורמונלית, אז במקום זה כן להקל על עצמך, לנוח, להירגע, להיות בחמלה ובאמפתיה עם עצמנו, זה מאוד מאוד חשוב, ולבדוק את זה, איך להתייעץ עם הרופא. אגב, אני זוכרת שהגיעה לאיזושהי בחורה צעירה, עם חרדות מאוד מאוד קשות, ממש חרדה מתמשכת כל הזמן, וככה כשתשאלתי אותה, ראיתי שבין היתר יש לה תסמינים פיזיים, והתחלתי לשאול ושאלתי כל מיני שאלות, והתחלתי לשאול מבחינה הורמונלית, כי ממש זה נשמע שיש שם איזשהו עניין הורמונלי, והיא סיפרה לי שבאמת התחילה בחודשים האחרונים, ממש אפילו גם קצת לפני שזה התחיל איזשהו סיור יתר מאוד משונה, שערות שיצאו באזורים שלא היה לה שערות לפני, וגם השערות שהיו לה פתאום נהיו מאוד מאוד שחורות וקשות, וככה מאוד הפתיע אותה. היא שמה לב בעצם על עצמה פתאום שהתחיל איזשהו סיור יתר, והיא לא יחסה לזה חשיבות, פשוט הלכה לו קוסמטיקאית, מה שכל אישה כנראה הייתה עושה. אבל אמרתי לה שזה סימן לכך שככל הנראה יש חוסר איזון הורמונלי, יש שינוי הורמונלי, הסיור יתר מסמל על ככל הנראה עומס יותר מדי של חומר שנקרא טוסטסטרון, שזה הורמון גברי, שגם לנשים יש אותו, אבל ככל הנראה בעצם יש עלייה ברמת הטוסטסטרון, וצריך לבדוק מה הסיבה. יחד עם זאת גם היה לה עוד כל מיני תסמינים שבאמת מראים על עלייה בטוסטסטרון. אני כמובן לא רופאה, אני לא יכולה להבחן את זה, אני יכולה רק ככה להמליץ מידע כללי ולהגיד, תראי, זה נשמע כמו עלייה ברמת הטוסטסטרון, מה שאכן יכול להוביל גם, השינוי ההורמונלי הזה אחר כך יכול להוביל לעניינים רגשיים נפשיים, ולכן המלצתי ללכת לרופא ובאמת לבדוק את זה, לספר לו את התסמינים האלה, ושהוא יעשה את הבדיקות הנדרשות כדי לראות האם זה ומה הסיבה, מה הגורם, ובהתאם לטפל. הזכרתי גם את בלוטת התריס מקודם, אז אנחנו בודקים לראות שבלוטת התריס באמת עובדת כמו שצריך, שהיא לא נמצאת בתת פעילות, מכיוון שבלוטת התריס היא זו שמווסתת את הרגשות, וברגע שהיא נמצאת בתת פעילות, היא לא מווסתת את זה כמו שצריך, היא משחררת איזשהו חומר על מנת לווסת את זה, וכשהיא נמצאת בתת פעילות אז היא לא משחררת את החומר, מה שיכול לגרום לחרדות, מה שיכול לגרום לדפרסונליזציה, דריאליזציה, אז מאוד מאוד חשוב ללכת לבדוק את בלוטת התריס, וכמובן גם לטפל בזה בהתאם. עוד דבר שמאוד מאוד מאוד חשוב לבדוק זה ויטמינים. אנחנו עושים בדיקות שגרתיות, נשים בעיקר, גם גברים האמת, תבדקו גם ברזל וב-12, לבדוק את הוויטמינים שלכם, זה מאוד מאוד חשוב, מכיוון שכשיש מחסור בוויטמינים זה יכול להוביל למצבים נפשיים, כי הוויטמינים האלה הם אלה שעוזרים ליצור את ההורמונים, שעוזרים ליצור את הרגשות, ולכן כשיש מחסור באחד מהם או בעיה באחד מהם, בסופו של דבר זה יוצר בעיה רגשית. ולכן כדאי ממש לבדוק ויטמין D, ברזל וב-12, וכמובן בדיקות שגרתיות, לראות שהכל תקין. יש ככה עוד כל מיני דברים בדרך כלל בודקים בבדיקות דם שגרתיות, בדיקות דם ובדיקות שתן, לבקש מהרופא, לבקש ככה בדיקות מקיפות ולבדוק את הכל. מה שחשוב לי רק להגיד לגבי ויטמינים, שזה קצת ביצה ותרנגולת, כי תראו, כשמחסור בוויטמינים יכול להוביל לחרדה ודפרסונליזציה, דריאליזציה ודיכאון וכו'. באמת ככה, המחסור הזה יכול להוביל לפה. אבל גם המצב הזה של חרדה ודפרסונליזציה, דריאליזציה וכן עניינים רגשיים, יכולים גם להוביל למחסור של ויטמינים. גם כי קודם כל זה יכול להשפיע על הרגלי האכילה שלנו, זה יכול ממש לפגוע בהרגלי האכילה, ומצד שני גם מה שיכול לקרות, שזה ככה הרבה יותר נפוץ, זה בזמן שאנחנו בחרדה או בדיכאון בעצם עובר איזשהו משהו רגשי,
האוכל לא מתעכל כמו שצריך, הוויטמינים לא נספגים כמו שצריך, הדברים הטובים שאנחנו מכניסים לגוף שלנו לא נספגים כמו שצריך. אגב, בגלל זה שימו לב שנגיד אם אתם אוכלים, נגיד ארוחת צהריים, לא לאכול באזור מאוד מאוד רועש, נגיד יש מסעדות שהם כזה על הכביש, וזה כביש סואן, ועוברים מלא רכבים וצופרים ועניינים קורים, זה לא טוב, אף על פי שאנחנו כזה אוכלים, אנחנו התרגלנו ואנחנו אוכלים בסדר, אבל מה שקורה זה שהמוח שלנו מזהה שבעצם יש המון התרחשות, וכמובן המוח החייתי שלנו רוצה לגונן עלינו, כן, אבולוציונית, יש לנו עדיין את המוח הזה שבאמת רוצה לגונן עלינו, גם באופן טבעי, אנחנו כל הזמן נמצאים בדריכות כדי להיות בשליטה על מה שקורה מסביבנו, מה שגורם גם לקיבה להתכווץ ולא לעכל כמו שצריך את האוכל, ולכן אוכל כדאי לאכול באזור שקט, בטוח, מוגן, במקום שאני מרגישה בו טוב, נינוחה ורגועה, כדי שהגוף שלי יוכל לעכל את האוכל בצורה הטובה והמיטיבה ביותר. רגש יש לו המון השפעה על אוכל, כשאנחנו מרגישים לחץ או תחושות שליליות או עצבות או כל מיני דברים כאלה, זה באמת משפיע על העיכול של האוכל ועל הספיגה. אני לא מומחית לזה, אבל אתם יכולים לראות המון סרטונים שמדברים על אוכל, אז באמת גם ועל העיכול ועל כל מיני בעיות במעיים ובקיבה וכו', אז ממש מדברים על הדברים האלה, אז כדאי בכלל שבלי קשר תאמצו את הדבר הזה לחיים שלכם. וכל הנושא הזה באמת של ויטמינים זה קצת ביצה ותרנגולת, כי באמת בן אדם שנמצא בחרדות הרבה זמן, אז ככל הנראה זה גם ישפיע עליו מבחינת הוויטמינים. בכל מקרה כדאי לבדוק אם יש איזשהו מחסור, במידה ויש איזשהו מחסור, אז באמת ככל הנראה הרופא ימליץ לקחת תוספים. זה כמובן אתם עושים מול הרופא שלכם ומתייעצים על הכל איתו. אני מזכירה שאני לא רופאה ואני לא יכולה להבחן ולתת המלצות רפואיות. אני ככה רק נותנת פה מידע כללי, עצות, טיפים, אולי ללכת לרופא ולשאול ולבדוק, ככה לעשות איזושהי בדיקה על הדרך בנוסף לטיפול כדי לראות שאין עוד איזשהו משהו נוסף שמוסיף לזה. מי שעוקב אחריי בטח גם יצא לשמוע את הסיפור, סיפרתי לאיזה מישהי שבאמת הייתה אצלי בתהליך בגלל הניתוק, ובאמת כבר היה לה תוצאה מאוד מאוד טובה מבחינת הניתוק והחרדות, היא כבר הייתה במקום אחר הרבה יותר טוב, ועדיין היא הרגישה כאילו האוזניים ככה סתומות, שזה תסמין שיכול להיגרם כתוצאה מחרדה, ובפעם הראשונה שהגיעה לה עם התסמין הזה של אוזניים סתומות, זה היה מאוד ברור שזה חלק ככל הנראה משאר התסמינים שהיו מסביב, שמצביעים על חרדה ועל דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ובסוף התהליך באמת כבר אין תסמינים אחרים, והיא במקום הרבה יותר טוב. לא הייתה באמת איזושהי סיבה הגיונית למה עדיין יש את הלחץ באוזניים. ואמרתי לה, תראי, יכול להיות אולי שכדאי באמת לבדוק את זה עם רופא, בכל מקרה לוודא, לראות שהכל בסדר עם האוזניים. בואי נשלול, מה אכפת לנו, הכל בסדר. מה יקרה? מקסימום הוא יגיד שאין כלום, או שהוא יגיד שיש משהו וייתן טיפול. ובאמת היא הלכה לרופא אוזניים, והסתבר שהיה לו פשוט איזושהי בצקת כזאת שנתנו לה אנטיביוטיקה וזה נפטר. אז תמיד אני ממליצה, לכו בכל מקרה לרופא, תשאלו, תוודאו, תבדקו, ככה לקבל עוד אישור נוסף. ועם זאת, גם אני מסייגת את הדברים ואני אומרת, לא להיכנס לחרדת בריאות וכל היום לבדוק, ואולי הרופא לא מצא, ואולי יש לי התקף לב, והרופא לא רואה את זה, ואולי יש לי זה, והרופא לא מצא. גם לדעת לסמוך על התשובה של הרופא, לקחת אותה, להקשיב למה שהרופא אומר, הרופא למד, הוא יודע. אם בכל מקרה זה מאוד חשוב לכם ויש לכם תחושה, אז ללכת לחוות דעת של רופא נוסף, ולשחרר. לא להתעקש, ככה לא להיכנס למקום הזה של היפוכונדריה, של חרדת בריאות, שאנחנו כל היום בבדיקות וסביב זה, ואנחנו כל היום בטוחים שאנחנו עומדים למות מאיזושהי מחלה סופנית. גם להתאזן, כי הלחץ הזה אני עומד למות ממחלה סופנית, ככל הנראה יוביל לבעיה רגשית, נפשית, של היפוכונדריה, של חרדות ודפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, וזה כבר פחות העניין הפיזי, זה יותר העניין הנפשי רגשי. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם אתם עדיין לא עוקבים, אז תלחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!